יש כלל אצל הרב שלעולם כל מי שהגיע לשיעור או לקבלת קהל ייכנס. לא משנה כמה זמן זה ייקח וכמה אנשים, זה לא משנה. באחד השיעורים היה בערך 3,000 איש בשיעור, וכולם עברו לברכה. הרב גמר את השיעור בערך ב-12:30, קבלת קהל הייתה עד 4:30 לפנות בוקר. כשהרב גמר את הקבלת קהל הייתי צריך להרים אותו, כי לא היה לו כוח. הוא יושן בערך 1:30 ביום. הוא לומד עד התשת הכוחות. הוא לא יכל לעמוד, הייתי צריך להחזיק אותו, הוא נשען עליי, רד לו הרגליים. התייצב קצת, לאט לאט הלך לאוטו, מותש, חיוור. נכנס לאוטו, אתה לא מאמין. רק נכנס, פתח ספר, עד ראשון לציון, מירושלים זה היה. אריה, כל הדרך, אש, בוער, כולו ככה, בתוך הספרים, מבסוט, שמח, פתאום אתה רוצה לך, לפני שנייה לא הצלחתי להרים אותך. לפני שנייה היית חיוור, לפני שנייה אתה מדובר מ-9 היה השיעור, עד 3 שעות עד 12, ואז עד 4. אנחנו מדברים פה על 8 שעות של שיעור רצוף, 7-8 שעות, ביחד עם קבלת קהל של שעות, בלי אכילה, רק שתייה של מים. זה יש לו מושג של אהבת ישראל שלא ראיתי בחיים שלי. פעם הבאתי פה תלמידים שלי, אני מלמד בתלמוד תורה. הבאתי תלמידים שלי לקבל ברכה מהרב. אז תוך כדי הם ראו שיעור באהבת ישראל, ואיך הם ראו שיעור באהבת ישראל, הרב היה לחוץ מאוד בזמן, ממש, הוא היה, היה לו סדרים, הכל מתוקתק, טק, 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 אבל בשביל יהודי אחר הוא יסגור 1,000 גמרות, ורציתי להראות להם את זה, לא ידעתי שזה יהיה, אבל הם הסתכלו, ופתאום נכנס בן אדם, לא משנה, בלי לתאר אותו, אבל בן אדם שצריך מה שנקרא יחס מועדף ואישי, והוא התחיל להגיד בדיחות לרב. בדיחות, בדיחות באמת לא מצחיקות, לא נעים, לא מצחיקות בכלל. והרב צוחק, ומסמן לכולם לצחוק, בהצד, בשקט, תצחקו, הרב התעכב איתו 20 דקות. דקה לפני זה הרב אומר לי, אני לא יכול, אני לא יכול. כשאנשים לא יעקבו אותי, אני חייב לרוץ, אני חייב לרוץ. כשהוא הגיע, 20 דקות הרב נתן לו, הרב יודע, מכיר אותו, שהוא צריך את זה, 20 דקות הרב ביטל את זה, פתאום יש לו זמן, פתאום יש לו חשק. בשביל יהודי אחר הוא ישרוף את הכל בשביל יהודים אחרים. זה אהבת ישראל שכמעט, אתם תראו אותו, זה מפחיד, מפחיד. אנשים מחכים פה שעות, אבל באותו רגע שמגיע אליו אדם, אין אדם אחרי ואין אדם לפני. אתה קיים וזהו, ואם הוא צריך אותו, אני לפעמים מתפוצץ. אני יודע כמה אנשים מחכים, אני נמצא קרוב לרב, אני לפעמים לא יכול. אני אומר, תראה איזה לחץ, די הרב, תקדם. מבחינת הרב, אני חי את אלה שלפני ואת אלה שאחרי. הרב, יש את ההווה, יש פה יהודי שצריך אותי, כרגע רק הוא קיים. אין אף אדם בעולם. עוד שבועיים הוא עושה סיום על כל התורה, שזה כל שנה עושה סיום בערך פעמיים על השס. כי יש לו כמה סדרים בשביל, אבל פעם, בכל השס, בבלי, ירושלמי, מדרש, ספרה, ספרים, מכיל את השולחן ערוך, רמב"ם, כל הספרים שיש בעולם היהודי, אתה תראה פעם בחיים שלך מישהו שאוגר בתוכו לא בבחינת ידע, אלא שהתורה שינתה אותו, כמו שאומר רבי מקוצק, שלא רק אני למדתי תורה, אלא התורה לימדה אותי, אתה תראה אדם שתורה, חתיכת תורה, כל התורה כולה נמצאת אצלו, אבל באופן שהוא מיישם אותה. אתה תראה עדינות, תואר, ענווה, מה שרבי אומר בסוף מסכת אבות, שמלמתו תורה, יראת שמיים, ענווה, מלבשתו, רוח, חוכמן, הכל, הכל ביחד באדם אחד, ולדעתי, אחד בדרה. אני לא, אני שום דבר, אבל אחד בדרה. 34 עשה לפני יומיים. 34 לפני יומיים הוא עשה. נשוי, עם ילדים, חיי משפחה, הכל מסודר ורגע. זה גדולי ישראל שמגיעים לפה, אתה פתאום מבין, וזה גם מסתכל אצלי על הגדולי ישראל שמגיעים, איזה ענווה יש להם. כשאני רואה את הרב יצחק כהן, אתם יודעים מי זה, שמואל הנביא, מגיע באחד בלילה לבקש ברכה מהרב. או הרב בעדני שמגיע לפה פעמיים, בגיל 90, הגיע עד לפה. פה למטה, הגיע לבקש ברכה מהרב יתן עצמם. הרב יצחק אזרחי, הרב בצ, גדולי ישראל ממש, ואתה מסתכל, זה גם ענווה שלהם, אבל פתאום רואים שיש פה איזה משהו שאין, משהו מיוחד. אני חושב שיש לו את כל הזוויות שאתה רוצה בעולם, אז אתה תתפוס משהו אחד, אני אחד, הוא אחד, יש לו את כל הזוויות. אני תפסתי בו את הזוויות שלי. אני מאוד אהבתי את אהבת ישראל שלו, את הענווה שלו, וכמובן את התורה הזה כולם תופסים, כולם רואים את זה מיד. ואני מדבר על מעבר, ראיתי ענווה מיוחדת, היה לי איתו אישית, סיפורים שמימים לגמרי, אני לא אספר את זה עכשיו, אבל יש מפורסם הדברים, אבל הייתי דברים לגמרי, לגמרי. עם כל הלחץ שיש לו, אתה נמצא
אצלו, אין שעון, אין זמן, וזה יכול גם כמה שניות רק. האדם מרגיש שהוא קיבל את כל היחס שבעולם, בגלל שהוא באותם שניות היה רק איתו. היה פה אנשים שחיכו 4 שעות, הם היו 5 שניות, 10 שניות. ואז אני רואה אותו יוצא מחוייך, אני אומר לו, מחילה שהיית כזה זמן קצר. הוא אומר לי, למה? הייתי פה, זה היה מצוין לי, רואה אותי, היית רק 10 שניות. הוא אומר לי, אבל ב10 שניות האלה, הרב היה רק איתי. ב10 שניות האלה זה ניתוק, זה לא רק באותו, זה הכל, כל העולם מת. יש אותך וזהו. וזה אותי תפס מאוד. הדבר ראשון, שיהיה לכם בהצלחה. בואו, אתם יכולים כבר להיכנס.